זה בעיה. ברור שהייתה תקופה שנשים היו עושות את מלאכתן בשמחה, תוך כדי פוצחות בזמר, ואף אחד לא חשב שמשהו חריג, שמשהו לא בסדר, שירת מרים, שירת דבורה, נהפוך הוא. אבל לא, קבעו כל אישה ערווה. מי קבע? איך קבע? מה, קם איזה רב בבוקר, התפלל תפילת שחרית, אכל ארוחת בוקר, התפנה לעניינה, ואז פתאום איזה דירה ממול שמע אישה שרה? מה הדבר הראשון שעולה לו לראש? ערווה. אני שומע ערווה שרה. אני חייב לצלצל לחברותה, אתה לא תאמין מה שמעתי עכשיו שרה. מה שאני לא מבינה זה למה דווקא ערווה. זה מעליב. מה, יש פה מישהו אולי? ששמע ערווה שם? כשהבנתי את המשפט אני הקשבתי. שעות. קום. יש מקומות שלא יוצא להם קול, מה לעשות? מנהל אומר משהו הגיוני. כל בישה דיהוק. אתה רוצה להעליב כל בישה גרפס, אוקיי? ותשמעו, אני בטוחה שיש בנות כשרות ותמימות שלוקחות את המשפט הזה כפשוטו, ולא מבינות למה לא יוצא להם קול. גם לא יכולות לספר לאף אחד, כי הן בטוחות שהדפקט אצלם, יספרו זה גם ידפוק את השידוך. חוץ מזה, לדבר מותר, הרי מחר יכול לקום רב אחר ויגיד, חבר'ה, קול זה קול? מה, היום נשים רק בשפת הידיים? גם זה רק עם כפפות? אין בזה סוף. ברור שלא עשה מאישה, אישה שרה במלאה את רצון בעלה, מצאתי מר ולאישה. אני אישה, לא בושה להיות אישה, אני אישה. זה לא בחירה ואין בריחה, פשוט עובדה אני מודה, כי כך נולדתי. עם זה הלכתי עד היום. לא יעזור, אם תעצום את העיניים, או תפקח או תמצמץ או שתירא. פעמיים, אני אישה, זה לא בושה להיות אישה, ואיזה כיף כל הנשים פשוט לקום להסתכל. כיף, כיף. להשתתף, להתחפף, להתנפנף, להתעלב, אני אישה. דתייה עם נשמה, לא פמיניסטית, קסאכיסטית, שוביניסטית, קצת ארטיסטית, ובסך הכל מה אני רוצה, את הנורמלי. מה זה נורמלי? מה זה נורמלי? נורמלי זה שוויון. זה הרעיון, יותר לא רבים, כיוון שנבראנו שווים. כיוון נברא אישה, שטן נברא איתה. מותר שילך אחרי הרים ולא אחרי אישה. אישה הרעה, גיהנום שלה. כל הולך תחת אשתו נופל בגיהנום. אחותך אולי רוצה להיות מה שאתם גברים רוצים, שהנשים יהיו תמיד דבר זמין, אמין, עושה חמין, בלילה מין אישה, קצת נמושה, כזאת קלושה ומתונה, מאוד תנועה, מה התנועה? הרבה כנועה, הרבה כנועה, רק בשבילך ובצילך, בהשפחה, במספחה, נו מה איתך? נשים עצמניות הן, נשים קנאיות הן, אישה דרכה לצבוח. אישה מוכה, חטפה מכות מבעלה, חבולה ואומללה ואוללה, ובבית דין של רבנות הרב הקשיב בסבלנות, ואז פתר את הבעיה בשאלה. איך את שומרת הרע אישה? אם את לא שומרת הרע נכון, אולי כל העניין באשמתך. של הגבר מאשתו נמאס, ומה זה מבואס. ממש בשבר, ברבנות יש רחמנות מכל עבר, על כל גבר, תוך יום יש גט, בהחלט, ותוך בגט קומפלט. אך האישה שלא רוצה את בעלה, הוא לא מתאים לה, לא נעים לה, חיים איתו קשים לה, היא יכולה לחלום על גט, אם הוא לא מסכים, היא עגונה, כמו תמונה, להסתכל מותר, אסור לחתונה. תגידו לי אתם, זה לא עינוי, שדורש 1-2 שינוי. כל אישה ערווה, ברור שלא עשה מאישה, אישה שרה ממלאה את רצון בעלה, מצאתי מר את האישה. האישה, אני אומרת, כבר מזמן לא מפגרת, באיראן תאמיני, הולכים כבר במיני, בארצות הברית נשים קרביות, טייסות, ובהודו שוחטים פרות קדושות, וגם כאן מנסים, מסתכנים, מעזים, תראו בעצמכם, חרדים מסתכנים. יש בעלים שממש מבשלים, בעלים חרדים מטפלים בילדים. העולם משתנה והאישה התקדמה. אני על הבמה עומדת לבושה ולבושה מאמינה דתייה, אבל אישה. תודה רבה.